תוך כדי שאני רץ, אני פשוט רואה אנשים נופלים, ואחרי 300 מטר אני מפסיק לרוץ. כאילו, מרגיש שלווה בגוף, ופשוט אומר מה שיהיה. היי, אתם על שעה זריחה, פודקאסט חדש על ישראל בידור, שיוקדש כולו לנובה, מסביבה לנובה ולאירועי ה-7 באוקטובר, והסיפורים של האנשים שחזרו משם. לי קוראים אביה מלכה, והיום נמצא איתי באולפן אופק משאל. אני מאוד. מה קורה? בסדר גמור. וואי, תקשיב, אתה קול cool, לגמרי. כן, תודה בשישה באוקטובר. כן. רגע לפני הנובה, איפה החיים שלך פחות או יותר נמצאים? בעבודה, בבית, חברים, נתארגן למסיבה, לראות את כל ה... מה, אתה כזה חייל משוחרר כזה ב... בר... אני משוחרר כבר שלוש שנים. כן? רק חזרתי מדרום אמריקה, ו... זה היה סוג של לראות את כל החברים שעוד לא ראיתי במשך עשרה חודשים. אז כן הייתה את ההתרגשות לנובה. כולם מחכים לשעה של הזריחה, שם המתנגן. זה אני יכולה להגיד לכם בכל המסיבות, בזריחה <laughs> זה הסלוט הכי שווה. אין מה לעשות. כן. ואז הודיעו לנו ממש במערכת כריזה, אמרו צבע אדום, כולם להסתתר. צבע אדום, עוטף, בסופו של דבר זה משהו שהוא מאוד נורמלי, בעוטף. מבחינתי. כאילו אמרת, אני נוסע למסיבה בעוטף, יכול להיות שיתפוס אותנו. לא חשבתי על זה. אוקיי. ההורים שלי כן חשבו על זה, וחברים שלי כן אמרו לי, למה אתה נוסע? אבל אני לא חשבתי על זה באותו רגע. נוסעים לכיוון היציאה. כן. נוסעים עד אז, כבר לא יודעים עדיין כלום. אנחנו נסענו לשם 20 חברים, נסענו בשיירה, איזה חמישה רכבים, והגענו לגביש שממש בין השטח של המסיבה, לגביש של בארי, לגביש הראשי. אני שנייה עוצרת את אותך. כן. אתם בנסיעה הזאת עדיין חושבים חיובי, והכול כן. בסרט איך מגיעים הביתה. נוסעים עם חלונות פתוחים, עם צוחקים מוזיקה. עם אנשים אחרים, אנשים הולכים ברגל. אתם אה... לא חושבים לרגע לא. שזה מה שהולך לא. לקרות? בשום סיטואציה לא חשבתי שמשהו כזה יכול לקרות, באף רגע. ואתם מגיעים לכביש של בארי? אנחנו מגיעים לחמש מטר מהכביש. בזמן הזה אנחנו כבר מבינים שקורה משהו. אנחנו פותחים חדשות ושומעים על חדירת מחבלים. אני עוד ברגע הזה עדיין חיובי. חדירת מחבלים, חמש, עשר, כמה, כבר, כמה, כמה מחבלים כבר יכולים לעבור? כי היית בצבא באזור כן. הזה, אתה מכיר, אתה... אומרים חדירת מחבלים, מבחינתי זה חוליה, חמש מחבלים עוברים. תפסו אותם. צהל, כן, נתפוס אותם ויעשו מה שצריך, הכל בסדר. <אח> Um, ולאט לאט אנחנו מבינים גם שזה זה, זה כבר לא ככה, כי השוטרים והמאבטחים שהיה שם מתחילים לסרוק את השטח עם, ההקדר, עם נשקים שלופים. בנקודה הזאת התחיל בעצם כל האירוע מבחינתי. בעצם דקה אחרי שהשוטרים האלה אמרו לנו, אנחנו רואים רכב שמגיע במהירות, רכב אזרחי, רכב ישראלי, מגיע במהירות, עוצר... חמש מטר מאיתנו על הכביש. בזווית של העין אני קולט את שהרכב מחורר. רכב מחורר, אני והחברים שלי פשוט יוצאים מהרכב, שלנו, רצים, ומבינים שחוליית מחבלים ירתה על הרכב הזה, ויש פצועים לתוך הרכב. אני לא הייתי חובש, אבל uh, מאיסטינקט לקחתי את החגורה ועשיתי חסם עורקים לבחורה שנורתה. Um, והאנשים שם ברכב מתחילים לספר לנו שבעצם על הכביש יש חוליות של מחבלים. אנחנו כבר מבינים שהאירוע הזה מתקדם ל... שזה כבר לא נגמר ב-5, 10, 15, 20, זה כבר מתחיל להיות יותר. ומתקדמים לאורך הפקק, מכונית, כן. מכונית. כן, כבר, כבר בזמן הזה כבר יוצאים מהרכבים ו... ורצים. וכבר בורחים. ואתה נשאר ועושה חסם עורקים למישהי שאתה לא מכיר. אני לא אני לא באמת יודע לטפל רפואית, אז כבר הגיעו חופשים, בזמן הזה כבר חברים שלי ברחו. ואני לא בן אדם שבורח, אני לא בן אדם שאוהב לברוח. אני חושב שאם הייתי יודע אלאן האירוע הזה ייגרר, רוב הסיכויים שהייתי בורח. אבל לא ידעתי. אבל לא דמיינת לא ש... לא דמיינתי שזה יגיע לסיטואציה. אז פשוט התחלתי להתקדם שם על הכביש. לנסות למצוא עוד אזרחים פצועים. אל... כלומר, חברים שלך בורחים לצד השני. חברים שלי בורחים כבר לכיוון שטח ישראל. כן. לכיוון מזרח. ואתה הולך הפוך. ואני הולך על הכביש. לחפש אנשים שצריכים עזרה. כן. לחפש אנשים, אם זה חסמי עורקים ודברים, כל מה שאני יכול לעשות בשביל ש... כי אני מבין ש... שקורה פה סיטואציה ש... שהזויה. שגם שאני... אני עוד לא מבין אותה. באותו רגע. ומתקדם לאט לאט, בזמן הזה עוד אני מנסה לתפוס את מד"א ומשטרה לה... להביא אמבולנסים. ואני מבין שאף אחד לא עונה. אין, אתה לא יכול לתפוס אף אחד. אני מסתכל על ההמשך של הכביש, ואני רואה רכב, טנדר. אני עוד לא יודע ש... עם טנדרים, ואני אומר בזמן הזה, איזה כיף זה צה"ל. כאילו, צה"ל מגיע, אנחנו מוגנים, ואני ממש מסתכל על הטנדר הזה. ואני קולט בעיניים שזה לא צה"ל. כאילו, אני ממש קולט את המחבלים עומדים על הטנדר, את הנשקים מונחים על הטנדר, מאגים, תת-מקלע, ופשוט זה היה חמש שניות שכאילו, ש... שלא עבר לי כלום בראש. כאילו, פשוט לא, לא, עוד לא עיכלתי את זה. ברגע שהם התחילו לראות, זה הרגע שפשוט הבנתי שהמצב מסתבך. הבעלתי שזה כבר כאילו המצב הכי קיצון שיכולתי להגיע אליו. <אם>... אופק ואתה לבד שם? החברים שלך כבר ברחו... <אם> אני לבד. מצד <אם> השני. <אם> אני לבד. ופשוט אני בורח משם, ממש לכיוון שטח ישראל, לתוך ה... זה היה שם מיוערת כזאת, ממש יערות, סוג של יער כזה. וכולם פשוט התחילו לרוץ, פשוט רצים תוך כדי צעקות, יברחו, וזה פשוט צרורות. אין, אין לך איך לא לברוח מזה. פשוט לשמוע צרורות. וזה הרגע שהכי זכור לי מכל האירוע הזה, זה הליכה של 900 מטר עד ליער. וזה שטח פתוח. ואת הדרך תוך כדי שאני רץ, אני לא האצן הכי טוב. Um, הגנבתי אחרי איזה 100 מטר מבט אחורה. לא יודע למה. פשוט הרגשתי שאני צריך להגניב מבט אחורה. פשוט ראיתי ארבע רכבים, 15-20 מחבלים בכל רכב, פשוט עומדים ויורים. תוך כדי שאני רץ, אני פשוט רואה אנשים נופלים, ואחרי 300 מטר אני מפסיק לרוץ. כאילו, מרגיש שלווה בגוף, ופשוט אומר מה שיהיה כאילו, כבר משלים עם זה שיש סיכוי שאני לא חוזר הביתה. כמו שרואים בסרטים שהכל פשוט נעצר, ככה הרגשתי, ש... שכאילו זה ש... שאין ש... לי לאיפה לרוץ באמת. שאני שומע, אני סופר את כמות הכדורים שעוברים, ופשוט מבין שכל רגע יש סיכוי ש... שאני נפגע. זה מאוד מוזר ומאוד אבסורדי כזה, גם מבחינתי, אבל זו תחושה ש... ש... שהכי מספרת חוסר אונים באותו רגע, שאתה מבין ש... שאין לך מה לעשות, זה כבר לא בשליטתך. אוקיי. Okay. אתה מגיע לשטח המיוחל? אני מגיע. יופי. במזל, בסוף <laughs> אני מגיע. שם כבר יש עוד אנשים שברחו. שם אני כבר קולט שמלא אנשים לא, לא מודעים לסיטואציה. אנחנו מתחבאים מאחורי מכוניות, ונמצאת מישהי לידי שמדברת עם אמא שלה בטלפון, בלחץ. והדבר הראשון שאני אומר לה, תנתקי את הטלפון ותני לי להסביר לך את הסיטואציה. ואני מתחיל להסביר לה את הסיטואציה ואני מתחיל לקחת אותה איתי ולאסוף איתי, כאילו לאט-לאט עוד אנשים ולהגיד להם, כשאני רץ, אתם רצים אחריי, כשאני נופל, אתם נופלים אחריי. כי תוך כדי יש ירי, ירי עלינו ועוד רוצפים אחרינו. אני מצליח להבין כבר את הסיטואציה, מה שאנשים אחרים לא מבינים. שזה סיטואציה כבר ש... שצריך לנהל אותה. כן. לא תכננתי, זה פשוט, זה הגיע תוך כדי, ואני אוסף אותם איתי, אוסף לאט-לאט. רצים עוד איזה 200 מטר, ומגיעים... לסוג של בור. סוג של בור, שם אנחנו נשארים טיפה, ושם בעצם התחלתי לקחת את הפיקוד, ממש התחלתי לתאר להם את כל הסיטואציה מההתחלה, בלי לחסוך בפרטים. וממש כן בלי... כאילו פתחת חמ"ל, כן. באמצע המלחמה הזאת. ממש ב... להסביר להם על, על סוגי הנשקים, וממש שיבינו כל דבר ודבר שיכול לקרות. כי אני מבין ש, ש, שאני לבד, אני לא אצליח להסתדר. לבד, אני לא אצליח לשרוד את זה, ואולי אני אצליח לקחת את זה. כאילו, זה, זה, זה סוג של נקודה בראש. הם מקשיבים לך? כן. שהם בהיסטריה ולא... הם ממש לא בהיסטריה. הם דווקא מקשיבים וקוראים לעוד אנשים דווקא לבוא ולהקשיב. ו... וככה אנחנו לאט-לאט מנסים להבין גם מה, מה קורה. מנסים להבין לאיפה אנחנו בורחים. כי כן, אנחנו מבינים שאין לנו לאיפה לברוח, באמת. ושגם אין עם מי לדבר, וצה"ל, ומד"א, ו... אתם לבד. אנחנו עוד בשיחות טלפון, מנסים כן. להתקשר בצרחות עם מד"א ומשטרה, ואומרים להם, שיעזרו לנו, אנחנו כאילו לא שורדים, ואין להם מה לעשות. ואתה מאוד אין. מאוד מבין שאתם לבד. כן. אני מבין את הסיטואציה, אני מאוד בלחץ. מאוד מפחד באותו רגע, אבל... מנסה להרגיע את עצמי ואת שאר האנשים, ומנסה רגע להבין כאילו גם מה עושים. כאילו, איך אני גורם לסיטואציה שאני, וכרגע גם החבר'ה האלה שנמצאים איתי, חוזרים הביתה היום. Mm -hmm. um, תוך כדי... אנחנו, הירי ממשיך להתקרב אלינו, אז אנחנו ממשיכים טיפה להתקדם לכיוון שטח ישראל, קצת להתרחק מהירי. יש איזה יישוב בקרבת מקום לא, לכם? לא. כלום. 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 אין שום שטח, אתה פותח, פתחנו גוגל מפות ואתה רואה, אין כלום. אין, הכי קרוב זה אופקים. היה לנו מקרה, ירו עלינו RPG. שם אנחנו מבינים שאנחנו חייבים לברוח וזה, ולא משנה. ואנחנו מתחילים להתקדם. אני, לי אין טלפון. באותו רגע נגמר לי הסוללה. ואין כל כך קליטה, אז אני לוקח ממישהו אחר את הטלפון וממש מנסה לנווט דרך גוגל מפות, ועם הקצת קליטה שאני יכול להשיג, לנסות לעבור דרך בורות, ודרך... וממש גם לנתב דרך קולות ירי. ותוך כדי אני גם מחלק לאנשים פקודות של להסתכל לצדדים, ולנסות להבין גם של לראות אם מגיעים אנשים. אם אנשים רצים, ואנשים ש... תנסה לעקוב שהם... אחרי מה שקורה כן. מסביב. כן, כי אני מבין שאני לא יכול לנהל את זה לבד. כן. אז אני נותן נוטל... להם... ‫-זה חתיכת משימה. כן. <laughs> אז ממש אני רוצה שאם הם רואים מישהו חשוד, שיגידו שיגיד. לי, שאני אדע. המפקד. כן. שידעו, כי אני מבין שהם לא בתוך הסיטואציה, והם... הם היו <laughs> צריכים מנהיג, מישהו לא כן. ללכת אחריו. ואתה מוביל אותם למקום מסוים? בסוף הגעתם לאיזשהו יעד פתוח? לנו אמרו ל... ללכת לאופקים. אוקיי. Okay. עכשיו, אני מבין שאופקים זה מרחק. גדול. מאוד גדול. נכון. עכשיו אנחנו בלי מים, בלי אוכל, חום אימים, אין לנו סוללות, אין לנו, אין לנו שום דבר. בזמן הזה אנחנו כבר איזה 25 אנשים שאספנו תוך כדי, אספנו אנשים, אני אספתי אנשים שהיו מסוממים תוך כדי, בדרך, אנשים שהיו מנותקי מציאות מכל מה שקורה שם, ואני מסתכל ואני רואה חממות, חממות בצד. ואני ועוד מישהו שהיה איתי עוד איזה שלושה אנשים, הרגשנו שזה המקום הבטוח ללכת. לא יודע למה. הרגשתי שכאילו ששם אנחנו צריכים ללכת. בהתחלה אנשים לא רצו ללכת איתנו. כי זה רחוק? כי לא, זה... זה... לא, זה לא היה רחוק, כי בסופו של דבר כשמאבטח ושוטר אומר לך, לך למקום אחר, אתה הולך. אבל אתה לא הקשבת. אני. לא. כבר, זה, כל האירוע הזה כבר היה גם ככה על תחושות בטן, זה גם ככה היה משהו שאתה לא יכול לסמוך על אף אחד. אתה מהמר, כל שנייה זה הימור. אין לך מה לעשות, אתה אומר... ההימור שלך הצליח. כנראה שכן. <laughs> כנראה, בסוף, בסוף כן. בסוף, בסוף כן. כן. אתה מגיע לחממה. אנחנו מגיעים לחממות, בזמן הזה אנחנו נשארים שמה, ואני והשלושה האנשים האלה שהלכנו בהתחלה, אמרנו לסרוק את האזור, ננסה להבין אם יש פה עוד מקום יותר טוב שאנחנו יכולים להסתתר בו. ואנחנו סורקים במשך חצי שעה, okay. ואנחנו שומעים קולות. שומעים קולות של דיבור בעברית וצעקות, ומנסים להבין מה זה הקולות האלה. ואז אנחנו קולטים שבעצם שוטר, עם עוד 150 אנשים שהיו במסיבה, שממש פרצו לתוך איזה מבנה של חוות חביביין, זה נקרא. פרצו למבנה, שם היה תמי 4, ושם הם התבצרו. אנחנו מבינים שהגענו למקום שכבר הוא קצת יותר בטוח. אתם חוברים לעוד 150 איש. 150 איש? מהמסיבה. כן. ששם אנחנו הוא... נמצאים, לא יודעים מה יהיה, לא יודעים איפה אנחנו נמצאים, לא יודעים אוויר. מה... לוקחים אוויר. כן. אתה גם נמצא במקום שיש... שהוא כביש, הוא כביש ראשי, יכול להגיע לך בכל רגע רכב, ואתה רואה רכבים שמתצפתים עליך, ואתה לא יודע אם זה רכבים שלהם. אם זה רכבים של... כן. הם... אז אם אתה רק עם שוטר אחד, אז אין לך איך להגן על עצמך. לא. אז מה עושים? החלטנו כל הגברים שהיינו שם, לחפש כל נשק שאנחנו יכולים למצוא. בחממות. בחממות. ב... אם זה טוריות, סכינים, מצ'טות, אני לקחתי לום ברזל. ממש כל דבר שאנחנו יכולים למצוא בשביל שאם יגיע משהו, לפחות שיהיה לנו איך לתקוף. לפחות שננסה להגן על עצמנו. כי אתה מבין שאין לך איך. וזה עדיף מלא לעשות כלום. זה משהו שאתה מכיר אבל בעצמך, את הכוח הזה לא. להתאפס, להתעשת? לה... לא. כי, כמו, כמו שאמרתי בהתחלה, אני לא בן אדם שבורח. אני לא בן אדם, אני בן אדם שתמיד אה, ינסה לדאוג ותמיד יישאר ב... אתה גם נראה לי בן אדם מאוד הגיוני ושקול וחושב על הצעד הבא. ו... מאוד מנסה. זה כמה שמהפחד שלי, מה... מתוך הפחד הזה זה גם מביא אותי בסוף להבין ש... זה הסיכויים שלי לא כאלה גדולים, הסיכויים פה לא לטובתי. אז או שאני לא עושה כלום, או שאני עושה. ועדיף לעשות. כאילו, אני כבר בתור הסיטואציה. אז עדיף כבר לנסות להגן. אתה אומר, בשביל האחוז הבודד הזה, שאולי תשב כאן. זה שווה את זה. לא יודע אם היה משהו ששמר עליי, אבל היה משהו שאני לא יכול להסביר אותו. אם זה שלא נפגעתי בכלל, והכוח פתאום שהיה לי בשביל לברוח, והכוח לנהל את כל הדברים, ו... להבין שאני בתוך סיטואציה שאין לי מה לעשות בה ולצאת משם, שעוד בסוף אני מחלץ עוד אנשים. כן. זה לקח זמן קצת להבין את הסיטואציה. מה קורה בלילה? נגיד, כשצריך ללכת לישון ואין מי ש... זה דווקא הפתיע אותי שבלילה אני ישן הרבה יותר טוב. הלילה בסוף מרפא, לא, לא משהו שהוא קיצוני. ויש מישהו שמטפל בך באופן ספציפי? יש משהו שאתה... פנית אליו כדי... אני אשאל את זה אחרת. יש איזשהו טיפול שאתה נעזר בו כרגע לעבור את היום-יום אחרי הטראומה הזאת? אני מאוד משתדל. היה לי סוג של הכחשה. רק עכשיו התחלתי טיפול. היה לי ממש סוג של הכחשה של הכל בסדר, לא קרה כלום. עד שהבנתי שכן קרה. מה אתה מבין? שמה אתה עושה לא בסדר? שאני מספר הרבה את הסיפור שחוויתי אולי בצורה מאוד טובה, אבל אני לא מדבר על הרגשות, אני לא מדבר על מה שקלו בפנים, על מה שחוויתי כי בסוף עברתי טראומה לא קטנה, וכן צריך להוציא את זה החוצה. אני אשאל אותך אה, כמה שאלות סיום שאנחנו שואלים את כולם. אה, איזה שיר מלווה אותך בתקופה האחרונה? אין לי שיר ספציפי, אני מאוד אוהב שירים ו... יש הרבה שירים ש... חלקים משירים שמלווים אותי תוך כדי. הרבה מהם זה שירים שיצאו בתקופה האחרונה. אבל אם באמת הייתי צריך לבחור שיר שממש היה הכי יכול לעזור לי, זה בדיוק כמו שאני ככה זה טוב, של נביא פלוטניק. שיהיה בריא, האיש הזה כותב את כל מה שקורה לנו בלב ובנשמה. <laughs> זה שיר שמלווה אותי גם ככה... שנים על גבי שנים, ועוד יותר עכשיו. אה, עם המשמעות הכי חזקה, אני חושב יכול לקחת מהאירוע הזה. מה הסרט או הסדרה שראית הכי הרבה פעמים בחיים שלך? בוסו ופטריק. בוסו או וגר. אופק אתה גאון. אתה גאון, אין לי מילים. אתה <laughs> גם גיבור וגם גאון, מקסים. Um, מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? זמן. כבר יוצר. כותב... מוזיקה. כן, מוזיקאי. זה ריפוי מעולה, זה השלומה כן. מעולה לטיפול שלך. כן. יש מישהו מסוים שהיית רוצה להגיד לו תודה? שליש, שניים. הראשון זה אבא שלי, שיש עצם התחושה שלרצות לראות אותו. גרם לי מאוד להמשיך עם הרבה דברים תוך כדי, ו... ש שני, זה בן אדם שנקרא רונן לאופר. זה הבן אדם שחילץ אותנו. לפטיש. זה בן אדם שבא, שממש דאג לנו מחוות חביביין, הגיע עם הרכבים והגיע לחלץ אותנו משם. בזכותו אתה פה, איתנו. והוא דאג לזה שעוד מלא אנשים יחזרו הביתה. ובן אדם שאני אישית מאוד שמח שהוא נמצא. שהוא עשה את מה שהוא עשה. ושאלה אחרונה, מה התובנה הכי משמעותית שהרווחת מהשבעה באוקטובר? שהחיים יפים. וגדולים וחזקים. אני מודה לך בשם כל המשפחות על האנשים שהצלת בדרך, 25 אנשים שפה בזכותך. אז תודה גם על זה, ותודה שבאת לדבר איתנו. תודה לשם. ותודה לכם שהקשבתם, ותודה לעורכי הפודקאסט אורי בן יוסף ואלה בן ארי. אני אביה מלכה, ונשתמע בפרק הבא של שעת צריכה.